נמאס מזם שפוליסטילו! דמשן! מאשם איזלישן גגלחו, יקנפשן שם זזלי יריחר! ערה! נפסי! ערה! ערה! סגור אלו מסך שיבר! רגר מה ירה? איסה צווים דאצו, לבם דדאו סוולדי! שמי מסוב לי סאריס סעדיך הוא איתם דניך אני רוגור סיכנה מווידה שמי אמנתי מדלובה וויצ'ר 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 מס מצער סאג' דומי אקס קדאג דתי כתרו ארגה גור הרצחמני, את באב שסקת בן חלכיסט ולצין תעצו איתי סקודיאניה ירוואר קודיאני וואו, אופה דאווי שלט משין אהה, אובובה איך למשן תנגוואר, כל סאקמס אבא, איך לא וינגאים ארג'ו, אובובה?